ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה. המלחמה האחרונה. פקודת מבצע גוג ומגוג. תוקף 1. ידיעות כללי. לאור הפרת אמנות יסוד לזכויות אדם, ייצור, פיתוח ואחסון נשק להשמדה המונית, כיבוש שטחים ונכסים בבעלות ערבית פלסטינית, סיכול וטרפוד כל ניסיונות בינלאומיים ליצור הבנות ושלום במזרח התיכון, ביצוע פשעי מלחמה נוראים בעם הפלסטיני החי באדמתו תחת כיבוש יהודי, ולאור הוכחות רבות נוספות המעידות על כך שמדינת ישראל הינה איום רציני וסכנה גדולה ליציבות העולם כולו והמזרח התיכון בפרט. הוחלט על ידי כוחות הקואליציה והעומדים בראשה לצאת למלחמה כוללת נגד מדינת ישראל וירושלים. האויב, עם ישראל היהודים, אויב בעל יכולת הישרדות לא מובנת, הוותיק ביותר בין עמי העולם, הקטן בכמותו ולמרות כך גם בסדרי כוח קטנים הביס צבאות גדולים. יש לציין שלמרות שלא סייענו להצלתו במלחמת העולם השנייה, עדיין הוא קיים. כל ארצות ערב הסמוכות ניהלו נגדו מלחמות, אך תמיד לבסוף הוא מנצח. המטרה, כיבוש ישראל ובירתה ירושלים. המשימה, כוח ארצות הקואליציה בפיקודו של הנשיא גוג יצא להתקפה על ארץ ישראל פלסטין, ינטרל את צה"ל, יתפוס את ירושלים ואת ההר הקדוש הר הבית, וזאת על מנת לאפשר בקלות החלפת השלטון היהודי הציוני בשלטון אחר אשר ישלוט בירושלים תחת חסותו של הנשיא גוג. השיטה, יציאה להתקפת פתע משולבת בינלאומית ורב חילית במאמץ קרקעי ואווירי, וזאת לאחר איתור משבר פנימי בתוך העם בישראל, התמוטטות כלכלית וחברתית והרגשה שאפסה התקווה ואין להם על מי להישען. נקודה זו תיקרא להלן שעת האפס. שנת 68 בספירה הנוצרית, ימי בין המצרים. רעש רעמי אלי הברזל נשמעים בירושלים. העיר רבת תיאם, קריה יפהפייה, במצור זו שנתה השלישית. מלחמת אחים פנימית בינינו גבתה מאות ואלפי הרוגים. רעב נורא משתולל בירושלים. מחלות, כאב, גופות של נפוחי בטן שוכבות בכל פינה. על נבלת סוס או עכבר רבים כמו מטורפים. המקדש שמם, והעיר עומדת בשעותיה האחרונות, מתפללת לה לטיפה של מים. סופרים את השעות עד למוות. כוח כבר לבכות אין. חזית פיקוד צפון בפיקודו של האלוף יוסף בן מתתיהו גם היא נפלה. אנחנו יושבים בתוך החומות, וגם החומות הבצורות נפרצו. חיילי טיטוס הרומאים צמאי האדם פורצים לתוך העיר, רומסים, בוזזים, אונסים, טובחים את כל אשר נקרא בדרכם. ובי"ז בתמוז נשפך דמם של אחינו הישראלים, ונחלי דם זורמים מירושלים. ב9 וב10 באב אש נדלקת בהיכל. טיטוס נכנס ופורס ספר תורה וצורח כמו מטורף, ניצחתי, ניצחתי, אין אלוקים בישראל. ובמכת חרב חדה משסף את פרוכת ההיכל, ודם אדם מבצבץ ממנו. רצחתי את אלוקים, הוא צורח. הכהנים, הלוויים, קופצים לתוך האש היוקדת והופכים בשניות למאכולת אש, ואנחנו ישראל מגורשים מארצנו. וחרף השם בכם, ועבדתם הערה מעל הארץ הטובה. משוסעים, דבויים, סחופים ומטורפים, כואבים ופורדים בכל העולם, ובגויים האלה לא יהיה לך מנוח. אין רגע אחד של שקט בגלות, אין רגע של שלווה. ליל הבדולח, מאורעות תח ותת, עלילות הדם, גירוש יהודי אנגליה, ספרד, פורטוגל, מסעות הצלב. טיטוס לחם בכל העולם, אך רק הניצחון על ירושלים וישראל נחשב עבורו ניצחון מושלם.
על השער ברומי, באיטליה, עד היום ישנו תבליט של שבויים יהודים סוחבים את מנורת המקדש, סמל מדינת ישראל. התפזרנו בכל העולם, זה לתימן, לאלג'יר, למרוקו, לרוסיה, ליוון, 2000 שנה. חיינו בקהילות קטנות. הרב של הקהילה היה הכל עבורנו. הוא המעודד, הוא המתווך, הוא המשענת. אם הייתי בא לסבא בתימן לפני 70, 80 או 200 שנה, סבא היה פותח סידור תפילה ומתפלל, ברוך אתה השם בונה ירושלים. ברוך אתה השם מקבץ נדחי עמו ישראל. פירוש התפילה החרישית, שיגיע יום שתיבנה חזרה ירושלים, ויגיע יום שעם ישראל יחזור לארצו אחרי 2000 שנות גלות. סבא היה סוגר את ספר התפילה. אם הייתי בא אליו ושואל אותו, סבא, אתה באמת מאמין למה שהוצאת מהפה? ברוך אתה השם בונה ירושלים? סבא, אתה באמת מאמין שיגיע היום ששוב ירושלים חזרה תיבנה? סבא היה נאנח ואומר, בני, אתה יודע שזה יקרה באמת? מבחינתי זה רגע אחד לפני ביאת המשיח. סבא, אתה באמת מאמין מקבץ נדחי עמו ישראל? שעם ישראל יתקבץ חזרה מכל הגלויות? סבא היה בוכה ואומר, בני, אני מוכן לשלם כל הון שבעולם כדי לטייל רגע אחד ברחובותיה של ירושלים הבנויה. וכך כותב הנביא זכריה, כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות, משחקים ברחובותיה. מי האמין שאחרי 2000 שנות גלות, אחרי כל כך הרבה סבל, הנבואות התגשמו ועם ישראל התקבץ חזרה מכל העולם? שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך, אבל לנו זה קורה בשידור חי, מול העיניים, אחרי 2000 שנות גלות, חוזרים לארץ ישראל. חזרנו לארץ ישראל, מלחמת השחרור. ה' באייר, הכרזנו על המדינה, להיות עם חופשי בארצנו. הנס הגדול ביותר עלי אדמות ב2000 שנה האחרונות, שעם מפוזר ומפורד בכל העולם, עם עם כל כך הרבה דעות, חוזר יחד בתזמון מושלם לארצו. מימים רבים תיפקד, באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב, ארץ שפליטי חרב חזרו אליה, מקובצת מעמים רבים על ערי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, שאדמתה הייתה שוממה במשך שנים רבות, ורק כעת עם בו בניה התחילה לפרוח מחדש. אבל נחתנו ישר לתוך מציאות של מלחמות, כמה צרות, כמה דמעות, טרור ללא הפסקה. אלו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.
ישנו תנאי אחד, אומר האלוקים, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אז התוצאה, המתנה, ונתתי שלום בארץ. אבל אנחנו מנסים להיות עם של חופשיים בארצו, חופשיים מתורה ומצוות. רוצים מדינה יהודית ללא דת, ללא בורא עולם. אנחנו לא רוצים אותם בתוך החיים שלנו. אנחנו לא רוצים חקיקה דתית. ונפריד, כן נפריד, בין המדינה לבין הדת, בין הדת לבין המדינה. והאלוקים לוחץ אותנו ואומר, נו בנים, ישראל הצעיר, אתם עושים שלום בלעדיי? ואנחנו מחייכים ואומרים, מה הבעיה אלוקים? בגין יביא שלום. לא? אז מה הבעיה? רבין יביא שלום. זה לא כל כך הלך. אז סגן פרס יביא שלום. ניסינו הכל, תקציבים, חוזים, אולי מהימין יהיה שלום, נתניהו יביא שלום, ערפאת יביא שלום, אולי הסגן שלו, אבו אללה יביא שלום, אולי הסגן של הסגן, אבו מאזן יביא שלום והודנה. אבל גם זה לא הלך. יושב בשמיים משחק, השם לעגלמו. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. האלוקים צוחק על כל הניסיונות שלנו, ואנחנו ממשיכים. אתה יודע מה אלוקים? אולי בכל זאת נתניהו ילחם בחמאס ויביא שלום. אולי ברק מהשמאל יחזיר לנו את הברק לעיניים. אולי שרון עושים שלום בטוח, מאמינים בך מצנע, אולי הוא יביא שלום. אולי נעשה גדר באמצע המדינה ויהיה שלום. כאילו טיל קסאם לא יודע לעבור גדר, אולי נברח מגוש קטיף ויהיה שלום. אתה יודע מה אלוקים, ניסיון האחרון? חכה שנייה. אולי החמאס, כן החמאס, עם הסכם מסודר בחסות רוסיה וארצות הברית, אולי הוא יביא שלום. אולי עם החיזבאללה נעשה שלום. אנחנו הולכים כעיוורים באפלה, יקך השם בעיוורון, בשיגעון, בתימהון לבב, והיית משוגע ממראה עיניך, לא תאמין בחייך, ופחדת היום ופחדת הלילה. זה חלק מהענישה של בורא עולם, כשלא הולכים בדרך השם, ואתה לא קולט, אתה לא מבין מה קורה כאן. הסופר המוצלח ביותר למדע בדיוני לא היה יכול לכתוב את מה שקורה היום במציאות, בידיעות אחרונות, העיתון של המדינה. ואנחנו? כך כותב הנביא ישעיה עלינו, מה נעשה בכדי לא להיכנע לבורא העולם שנתן לנו במתנה את הארץ המובטחת? אפילו נעשה חוזה שלום עם אלה שממשיכים ורוצחים אותנו. וכך אומר הנביא ישעיה בשם האלוקים, לכן שמעו דבר השם, אנשי לצון, מושלי העם הזה אשר בירושלים, כי אמרתם, קראתנו ברית את מוות, ועם שאול עשינו חוזה, שוט שוטף כי יעבור, לא יבואנו, כי שמנו כזב מחסנו, ובשקר נסתר. וכותב תרגום יונתן בן עוזיאל במקום, ארי אמרתון, הרי אתם אומרים, גזרנה קיים עם כתולה, קראתנו קיום עם הרוצחים, ועם מחבלה עבדנה שלמה, ועם המחבלים עשינו שלום. מכת שנא רטטה עליכם כנחל הגובר, מכת השונאים, או תבוא עליכם, כנחל שגובר. מיום ליום ישראל יהיה לכם קשה יותר. כל שנייה שתעבור, ייכנס עוד נשק לעזה, עוד נשק לגדה. כל מה שתעשו לא תצליחו. ולמה? כי שמנו כזב מחסנו, ובשקר נסתרנו. הרי אתם בוטחים בשקר, ומתחבאים מאחורי חוזה שקרי, אומר התרגום. ומה התוצאה, אומר הנביא? וכופר בריתכם את מוות, וחזותכם את שאול לא תקום, שוט שוטף כי יעבור, והייתם לו למרמס. מסביר התרגום, ויבטל כי יומכון דין כתולה, ושל המכון עם מחבלה לה יתקיים, החוזה עם המחבלים לא יתקיים. This is a part of this long march to our independent state, to our capital Palestine, Jerusalem. מרכז העיר לבדו מאז תחילת תקופת השבת לפני 16 חודשים. בפיגוע נהרג
האגדה חי ביותר מ100 תנות בחסכונו 80 פצועים, 3 מהם במצב קשה, ובית החולים הזה מושפש למפקד מחוז ירושלים ניצב לוי. الاستشهاد يعني أو الجهاد تعتبر أنها قمة يعني العمل الإسلامي. אנחנו נמצאים בתהליך אלוקי של אחרית הימים. כל הסימנים שמראים על התקופה שמופיעים בתנ"ך ובגמרא כבר התקיימו בדיוק רב. והקדוש ברוך הוא אוטוטו סוגר חשבון. הגמרא צופה תסריט מדויק מראש, איך ייראה הרחוב הישראלי בשנות ה-2000, ערב הגאולה. בעקבות משיחה, בדור האחרון שלפני המשיח, חוצפה יסגה, תהיה הרבה חוצפה, והיוקר יאמיר, תהיה אינפלציה. מצב כלכלי ירוד, אבטלה, ומלכות תהפך למינות. המדינה תהיה בעלת צביון חילוני ולא דתי. אם תדמה את סבא שלך, את אבי סביך, לפני 100-200 שנה, בתימן, במרוקו, ברוסיה, באלג'יר ובפולין, מה היה החינוך הממלכתי באותה תקופה? איך היה החינוך הסטנדרטי, היהודי הישראלי? נכון, יושבים ולומדים תורה, ובאחרית הימים אומרים חז"ל, בדור שלנו יהיה בסטייל להילחם אפילו נגד אלוקים, ומלכות תהפך למינות, ואין תוכחת, אי אפשר להוכיח. בתוועד יהיה לזנות. במקום שמתוועדים החכמים יתנהגו בצורה כל כך זולה, יקללו, יצעקו, בתוועד יהיה לזנות, יחוקקו חוקים של זנות ומצעדי תאווה. והגליל יחרב, והגובלן יישון. הפצצה מסיבית על יישובי הצפון, קריית שמונה, ספסופה, צפת, חיפה, טבריה, והגליל יחרב. בדיוק שנה לאחר שיצאנו מעזה, בימי בין המצרים, באותה תקופה שנחרב בית המקדש הראשון ובית המקדש השני, באותה שבת בדיוק שקראנו בהפטרה, מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ, התעוררנו למציאות קשה מאוד. חבורת טרוריסטים הכניסה מדינה שלמה לטראומה, והפעם התחלנו להבין שאי אפשר על אף אחד לסמוך, לא על צה"ל, לא על ראשי המדינה, אלא על אבינו שבשמיים. והגליל יחרב. כמה חסד עושה איתנו הקדוש ברוך הוא, כמה ניסים, מעל ל4,000 טילים נופלים באזורים מיושבים. התוצאות יכלו להיות גרועות הרבה יותר. התחושה הייתה בצה"ל שהייתה למרות הכל מטריית מגן אווירית. יפול מצדך 1,000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. במזל לא נמצאים בבית. ממש היה נס פה גדול. אמא עליה, אני לא מאמינה. לא רעב. באמת, יש לי שמיים. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בניסים ושולח לנו סימנים בחול, עקבות. דע לך, כשתראה את הסימנים האלה תדע לך שהסוף קרוב, תתכונן. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. אנשי הגבול היהודים שחיו במסירות נפש בשליחות מדינת ישראל בגוש קטיף, בשומרון, בחברון, באלי סיני, יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. לא ירחמו עליהם, יזרקו אותם מכפר מימון לסדרות, לאופקים. וגם אחינו בצפון, כך כותב המדרש, ואנשי הגליל יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. יצאו מחיפה לתל אביב ומצפת לאשדוד עם אוזלת יד של מדינת ישראל. חוכמת סופרים תסרח, יראי חטא ימאסו. את תלמידי החכמים, את הצדיקים של עם ישראל, לא יאהבו אותם, יצחקו עליהם. דרוס כל דוס, השמט כל חרד. פעם היו רואים רב בגלות, כולם היו מעריצים אותו. ראשי העם היו בני התורה, ובאחרית הימים אומרים חז"ל מראש, יראי חטא ימאסו. נערים ילבינו פני זקנים, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באמה, כלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, ופני הדור כפני הכלב, הבן אינו מתבייש מאביו. ולבסוף נגיע לנקודה האחרונה, ועל מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. בסוף נגיע להכרה הזו, מבטיחים חז"ל, בסוף נבין שאין לנו על מי להישען, אלא רק על אבינו שבשמיים. וכך כותב הרמ"ק
רבי משה קורדוברו. בסוף גלותנו זה, קרוב לזמן גאולתנו, התחזקו הצרות לישראל תכלית החיזוק, וייצר להם הצרות הגדולות אשר יסובבו מכל עבר ומכל פינה, וירבה הצער, עד אשר לא יפנו אבות אל בנים. והטעם שהשכינה תדין את ביתה, ותביאם על מסורת הברית, כדי לזכחם אל הגאולה, ולטוב המובטח לנו על ידי הנביאים. אומר רבי משה קורדוברו, שנהיה קרובים מאוד לגאולה, באותם הימים ירבו הצעות לצרף את ישראל כפי הדין, וכל מי שיקשה עורפו ולא יעשה תשובה יובד, וכל מי שייתן צווארו בעול התשובה והמצוות יזכה להיגאל. וכך יתחיל השלב הסופי, השלב שלפני המלחמה האחרונה. כותב המלבים, והנה הכרעתי את הגויים ונשמו מגדליהם. המגדלים הגדולים יהיו שוממים, כמו שכותב הנביא עובדיה נבואה לדום, ואם בין כוכבים תשים קיניך, משם הורידך, נאום השם. ואם תגביע את הבניינים שלך כמו נשר, אם תגור שם בין הכוכבים, משם באחרית הימים אני אוריד אותך, נאום השם. באחרית הימים תתחיל מלחמה של בלדן בן בלדן מלך הנגב. הוא יצא למלחמה נגד מלך צפון, ותלת מן קרנאו יפיל, ואותם 3 בניינים, בית ראשון, שני, ותחלה רברבה, את ההיכל, ששם יושבים ומתרברבים אנשי הצבא, הפנטגון. בניין הפנטגון גם ייפגע, ובעת קץ התנגח עמו מלך הנגב, והסתער עליו מלך הצפון, ברכב, בפרשים, באוניות רבות, למלחמה על עיראק. הזוהר הקדוש מתאר שיהיו שם מספר מלחמות, ואחת מהן עם אוניות של נוסעות מטוסים, ואחת דרך היבשה. וכשמלך הצפון פולש דרך בצרה, הוא כובש את בבל. מי זה בא? חמוץ פנים מבוצרה, כזבח להשם בבצרה, וטבח גדול בארץ אדום. וכך גם מנבא הנביא ירמיה, שחי לפני יותר מ2000 שנה, הנה אנוכי מעיר ומעלה על בבל קהל גויים גדולים מארץ צפון. חיציו כגיבור משכיל, לא ישוב ריקם. מפרש המלבים, חיציו כגיבור משכיל, שחיצי האויב יהיו דומים, כאילו שיש להם שכל, ויבואו מעצמם אל המטרה. فاقبلوا أقصى ما تستطيعون. The United States will hunt down and punish those responsible for these cowardly acts. שזו המערכה עם הטילים והפצצות המדויקות ביותר שנראו אי פעם. אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. ראשי המקובלים, בראשותו של הרב יצחק כדורי, זצ"ל, לפני כשנתיים, מודיעים לעם ישראל כולו שעם ישראל בסכנה גדולה מאוד. וישנה רעידת אדמה גדולה שעומדת להתקרב על ישראל. עצרות תפילה, מתפללים, ואז רעידת אדמה גדולה בעיר בם, באיראן, תומכי החיזבאללה, ו70,000 איראנים הרוגים נקברים חיים מתחת לאדמה. וכשישראל מבקשת לסייע לאיראן, אומרים לה האיראנים, לכו מפה ישראל, הכל בגללכם. נכון, הם צודקים, אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אמרתי אך תראי אותי תקחי מוסר, אוי בנים קטנים יקרים שובבים שלי, 1.2 מיליארד מוסלמים עוטפים אתכם, 5.5 מיליון יהודים, כבשה אחת קטנה בין 70 זאבים, מתי תתעוררו? מתי תבינו שאתם חיים בנס?
כמו גאולת מצרים, כך קורה גם בדור האחרון, בדור שלי, שלך ושלנו. האלוקים מאותת לנו, מנהל את העולם כולו, סופות, שיטפונות, אסונות, תאונות דרכים מחרידות, מכת אלימות, מכת אבטלה, מכת סמים, מכת תקשורת, כל המכות ביחד. רוסיה קופאת, בארצות הברית, סופות הוריקן, שלגים, צונאמי. הקדוש ברוך הוא מחפש את אלה, שיראו את המכות ויראו את אצבע האלוקים, שיראו ויראו מהקדוש ברוך הוא. הכרעתי גויים, נשמו פינותם, החרבתי חוצותם מבלי עובר, נצדו אריהם, מבלי איש מעין יושב. כותב רש"י, הבאתי פורענות על אומות העולם, כדי שתראו ותראו, כדי שתראו את זה בשידור חי, ותראו, תעשו תשובה. Look at that. That wave is a good 15-20 feet tall. Easy. Just started jumping, lights went out, people were screaming. Then I heard a very loud bang, the lights went out and the carriage filled with smoke. Disaster, such a horrendous situation. ישנה מפת דרכים אחת, לא של ג'ורג' בוש, של הקדוש ברוך הוא. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. ישנה דרך אחת, דרך של חיים, דרך של שמחה, דרך של חינוך ילדים מוצלח, של שירי שבת, של בנים ובנות כולם בדרך האבות. וישנה דרך שנייה, דרך המוות, דרך של איסורים, של פיגועים, של אסונות, דרך ללא מוצא, אין שום פתרון, לא כלכלי, לא חברתי, ומלאה הארץ חמס מפניהם, ולבסוף עתידים בני ישמעאל לעורר את כל אומות העולם לבוא למלחמה על ירושלים, כמו שאומר הזוהר. ראשי הצבא יודעים שאנחנו נמצאים על חבית של חומר נפץ, שבכל רגע היא עומדת להתפוצץ, וכשאתה מתקרב לכיסא ראש הממשלה אתה מבין עד כמה גדול הלחץ האירופאי. צרפת, גרמניה, רוסיה, ארצות הברית, כולם לוחצים על ישראל, לוחצים שנמסור שטחים לערבים, שנרים ידיים, ובעוד שאלה מצהירים במפורש שכל מטרתם היא השמדת כל מדינת ישראל. هو باطل وهذا الحق وهذا الباطل لن يتغير كما قلت لمضي الزمان. וזה בדיוק מה שאומר הנביא שיקרה באותה תקופה של מלחמת גוג ומגוג.
ימסרו שטחים חזרה, יישובים שלמים יעקרו וינתנו לאויבי ישראל. אני מאמין כי נוצרו התנאים שיאפשרו לנו ולפלסטינים להגיע לפריצת הדרך ההיסטורית ביחסים בינינו. פריצת דרך שתוביל אותנו לשקט ולביטחון, ובעתיד אף לשלום המיוחל. אתם באים ופשוט רוצים למחוק אותם. למה? עדיין הצלחתם לגרש לא לתקוף את אנשי המשטרה, את החיילות ואת החיילים ואת השוטרות ואת השוטרים, לא להאשים אותם, לא להקשות עליהם, לא לפגוע בהם. תפגעו בי. וכך כותב הנביא יחזקאל, לכן כה אמר אדוני אלוהים, אם לא באש קנאתי דיברתי, על שארית הגויים ועל אדום כולו, אשר נתנו את ארצי להם למורשה, בשמחת כל לבב, למען מגרשה לבז. כותב המעריק קרא במקום, הארץ היא שלי, והם נתנו אותה להם למורשה, והיו משמחים עליך בכל לב בראותם ישראל, מגורשים ממנה. שים לב ג'ורג' בוש, דרכו של האלוקים, מידה כנגד מידה. אתה לוחץ על האנשים שלנו? ברגע שדן חלוץ הרמטכ"ל מדווח שהיהודי האחרון יצא מגוש קטיף, אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר עשית יעשה לך. ובאותו היום בדיוק מתחילה סופת הוריקן גדולה ואכזרית ביותר, סופת קטרינה, נדירה, בעלת עוצמה, מתחילה להתקדם לכיוון ניו אורלינס, העיר של שרת ההגנה שלך, קונדוליסה רייס. 26 סופות הוריקן פוגעות בזו אחר זו בארצות הברית. 26 כמניין שם השם, י' ק' ו' וק', ובתוך שניות המצב בארצות הברית מזכיר מאוד את המצב שקורה בישראל. אלפים בישראל הופכים להיות פליטים, חסרי עבודה, אין להם מקום דיור, וכך גם מאות ואלפים בארצות הברית הופכים לפליטים חסרי דיור ועבודה. חוסר אונים בישראל ומעשה ביזה, הורסים את הבתים ושורפים אותם. חוסר אונים בארצות הברית, מעשה ביזה וכנופיות משתוללות להם בכל מקום. ובישראל פעם הראשונה שראש הממשלה מאשר להשתמש בחיילים ברגישות ובנחישות לפנות יהודים מהבית, ופעם ראשונה בארצות הברית שנשיא ארצות הברית משתמש בחיילים ואנשי הצבא ברגישות ובנחישות להוציא אנשים ולעקור אותם מן הבתים. בישראל מי שרוצה לחזור לגוש חייב להראות תעודת זהות שהוא באמת מהגוש והשומרון, וגם בניו אורלינס חייבים תעודת זהות בשביל לחזור לעיר. מידה כנגד מידה, כך היא דרכו של הקדוש ברוך הוא. גם צרפת לחצה, גם רוסיה מתערבת, וגם בצרפת התחילה אינתיפאדה בצרפתית, וגם ברוסיה מתחיל טרור. מידה כנגד מידה. והקרב הגדול באחרית הימים עוד לפנינו. נותר אויב אחד שיעמוד מהצד, להסתכל על ישראל. אויב שיתכנן את הכל מאחורי הקלעים ויתמוך בחיזבאללה ויתמוך בארגוני הטרור. וכך מופיע במדרש, מדרש פסיקתא רבתי פרק ל"ו. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי האומות מתגרים זה בזה. מלך פרס, מלך איראן, אחמד מחמוד ניג'אם, מתגרה במלך הערבי, והולך מלך הערבי לאדום. אדום זה העולם הנוצרי, ארצות הברית, אירופה, ליטול עצה מהם. וחוזר מלך פרס ומחריב את העולם כולו. מי מסוגל היה להחריב את כל העולם? פעם יצאו להילחם בכידונים ובחרבות. איך היה אפשר להחריב את העולם כולו?
היום אפשר להבין טוב מאוד איך זה אפשר. ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת שרה אשר לא נהייתה להיות גוי ועד העת ההיא. תהיה עת שרה גדולה לישראל, ואומות העולם יחדדו חרבות כנגד ישראל. וחוזר מלך פרס ומחריב את העולם, וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם, ויחזו אותם צירים כציר יולדה, וישראל מתרעשים ומתבעלים ואומרים להיכן נבוא ונלך, להיכן נבוא ונלך. אנחנו הישראלים נהיה בפחד גדול, אין מקום אחד בטוח במדינת ישראל. ואז כל אומות העולם וברשותו של הנשיא גוג התאספו עלינו למלחמה, וכך כותב הנביא יחזקאל בשם השם: הנני אליך גוג נשיא ראש משך ותובל, מימים רבים תיפקד, באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים על ערי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, והיא מעמים מוצא. תבוא על מדינת ישראל שהוקמה בראשון אומות העולם, ועלית כשואה, תבוא כענן לחסות הארץ, תהיה אתה וכל אגפיך ועמים רבים איתך. הם יבואו עם צבא גדול, עם מטוסי קרב שיחסו את השמיים כענן. ואז מה יקרה? בשנייה הקריטית ביותר בעולם, כפי שאומר הנביא, שמש והירח קדרו וכוכבים אספו נוגהם, כל העולם כולו יצא למלחמה בישראל. והקדוש ברוך הוא אומר לישראל: בניי, אל תתייראו, אל תפחדו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מה אתם מתייראים? אל תיראו, הגיע זמן גאולתכם. ואז והיה ביום ההוא, ביום בו גוג על אדמת ישראל, יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. ורעשו מפני את גיא הים ועוף השמיים וחיית השדה וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו הערים ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. ונשפטי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבני אל גביש, אש וגופרית אמטיר עליו ועל אגפיו ועל עמים רבים אשר איתו. הקדוש ברוך הוא יחסל חשבונות עם כל האויבים של עם ישראל, ואז פתאום הוא יתגלה לעיני העולם כולו. והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני אדוני, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אתגלה לכולם בשידור חי, בטלוויזיה, בכבלים, באינטרנט ובכל אמצעי התקשורת. יתגדל והתקדש מרבה, וכל העולם כולו יראו בשידור חי את עם ישראל הקדושים זועקים ביחד: שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. והמלכות של הקדוש ברוך הוא תתפשט בכל העולם כולו, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. רגע אחד לפני הגאולה הסופית, גם אתה יכול לקבל על עצמך עול מלכות שמיים. גם אתה יכול לקפוץ לרכבת לפני הסגירה. בשנייה אחת של חרטה אמיתית, קבלת עול מלכות שמיים, ומיד לכל ישראל יש חלק לעולם הבא. כל ישראל מתחברים לאבא שבשמיים, עושים שלום אמת עם אבינו שבשמיים. תחזיק חזק ותחזינה עינינו בשובך לציון. רציתי לומר, אם אפשר, כמה מילים לכבוד עם ישראל, שכל העולם נברא רק בשבילם, כי השם יתברך אותם אוהב. מילים פשוטות היוצאות מתוך הלב. אני אוהבת את עם ישראל. עם ישראל, אתם עם סגולה. עם ישראל הוא עם הנצח. ברוך השם שאנחנו עם השם. תפתח בבורא העולם והכל יהיה בסדר. כל המציאות היא בידיים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מתוקים, מתוקים, מתוקים עם ישראל. גם אם הבורא היה מחפש בנרות עם יותר טוב מעם ישראל, הוא לא היה מוצא. חזקו ואמצו לבבכם, אל תיראו, השם עמכם, עם ישראל. ניסינו הכל, בים, באוויר וביבשה. רק דבר אחד שכחנו, את אבינו שבשמיים.
אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. עם ישראל, הגיע הזמן להתפלל. הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, וכל דבר שקורה ליהודי צריך לדבר אל הקדוש ברוך הוא, והוא היחיד שיכול לעזור לו. בריאות הגוף תלויה בשמחה של הנפש, החיבור לרוחניות הפנימית שלנו, של כל יהודי ויהודי. אין דבר יותר שלב ושלם מאשר שאתה מאמין שמישהו משגיח עליך. צפרדע בבאר לא יודעת שיש ים. נר השם נשמת אדם. כל יום זו מציאות חדשה, ולא משנה מה אתמול היה. כל שנייה הוא מחיה אותנו מחדש. בוא נודה לשם, כי לעולם חסדה. אנחנו באנו מאיזשהו מקום, יש לנו מסורת שאני לא יכול להתעלם ממנה. אני שמח שהתחברתי מחדש לשרשרת הנהדרת הזאת של אברהם, יצחק ויעקב, דוד, שלמה. מתחת להכל יש את ההרגשה החזקה הזאת שאתה נשמה אבל יהודית. שאם יש רצון טוב אפשר להגיע לפנימיות של האדם ושם לשנות. מספיק מעשה אחד טוב של אדם והוא מטה את כף הזכות והופך את העולם הזה קצת יותר טוב. יש אנשים שמעולם לא שאלו את עצמם מה הם עושים בחייהם ומדוע הגיעו לעולם. אדם צריך להרגיש שבכל פעולה שלו הוא מגלה אור בחייו. מהי ערכה של המתנה הנפלאה ביותר שניתנה לאדם? שבת. אם עם מתאחד סביב מטרה משותפת, אי אפשר לנצח אותו. להרגיש בלב, יש לנו אבא שבשמיים והוא כל כך אוהב אותנו, אז אין שאלות יותר. איך אני יכול להעביר במילים כמה טוב לי ביהדות, כמה טוב לי בבית, כמה טוב בתשובה? הכיף של להלביש אנשים זה כמו הכיף שהקדוש ברוך הוא מלביש אותי במצוות. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. בת ישראל צריכה להביע את עצמה בקדושה ובצניעות. אצל בורא עולם אין סלקציות, כולם מוזמנים. אני הבנתי שללכת עם הקודש ברוך הוא יד ביד ולנהל עסקים זה הנוסחה מנצחת. כשאני מניח תפילין בבוקר או שאני עושה מצווה, זה עושה לי את היום. אל תיתן למי שאתה להפריע למי שאתה יכול להיות. אני קם כל בוקר, מניח תפילין, מודה לבורא עולם על כל דבר ודבר הכי קטן שהוא נתן לנו. בורא עולם נתן לנו את הדלק הכי גדול לנשמה והוא הנתינה. ברוך השם מצאתי את האור של החיים, את הייעוד שבשבילו אנחנו נמצאים כאן. אנשים, צאו מהסרט שלכם, הבימאי האמיתי הוא בורא עולם. אפשר להיות בעד השם, אפשר להיות נגד השם, אבל אי אפשר להיות בלעדי השם. עם ישראל הקדוש, כל הגויים יודעים שאנחנו העם הנבחר. במה נבחרנו? בלקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא. הנשמות הקדושות של עם ישראל, אז בוא ניתן ריח טוב, ריח טוב הנשמות, ריח טוב הנשמות הקדושות של עם ישראל. ריח טוב, ריח טוב הנשמות, ריח טוב הנשמות הקדושות של עם ישראל, אז בוא ניתן ריח טוב הנשמות, ריח טוב הנשמות הקדושות של עם ישראל. ניסיתי לומר, אם זה בכלל אפשר, כמה מילים לכבוד עם ישראל, שכל העולם נברא רק בשבילם, כי השם יתברך אותם כל כך אוהב. יהי רצון שיכנסו אל תוך הלב.
כפי שראיתם, אנו נמצאים במלחמה קשה ביותר, הקשה מכל המלחמות שידע העולם. ולעומת שאר המלחמות, הפעם האויב זה לא אדם מסוים או אומה מסוימת שאפשר לסמן ולתקוף. לא. מדובר פה במלחמת תרבות, מלחמת הטוב והרע, החושך והאור, האמת והשקר. אנו נמצאים בעיצומה של מהפכה. סרט זה מתורגם לשפות רבות ומופץ בכל רחבי תבל, בחינם. אם תרצו להשתתף בכל דרך שהיא, תתקשרו אלינו. אין זמן, כל רגע יקר. תתקשרו אלינו עכשיו.